הלוחמים שלנו נלחמים גם ממש ברגעים אלה, ברפיח, ובזמן שעם ישראל נכנס לחודש הרחמים והסליחות, להם אין יותר מדי זמן להתפלל כמו שצריך בבתי הכנסת, אבל גם הם לא יוותרו על התפילה, ויקבלו תיעוד שלהם מלב רפיח, ותראו מה הם עושים בדרך שלהם. הפצצה ילך לחיזבאללה, ואנחנו נלך לחיים טובים ולשלום. אמן! אמן! תראה את המורל, תראה את העוצמות, תראה את התעצומות. איך לא ננצח את המלחמה הזאת? איך לא ננצח? תקשיב גם לתוכן. והתוכן, כמובן. הם יודעים בדיוק למה הם נלחמים. אמר יובל, מחוברים עמוק עמוק. אמר יובל שבאף מלחמה לא היה מורל כזה, ואני נוטה להסכים איתו. אני מקווה שהם יתחזקו, והמורל רק יעלה. וכמובן, זה דור שלוקח את הלחימה עם חיוך על הפנים. לא בבאסה, ולא בקשה לי, ולא בנורא לי, אלא עושים את מה שצריך עם חיוך על הפנים. זה מדהים. זה מתכון לניצחון. אבל על הזמן, אני מסכים לחלוטין, ולא צריך להיות דתי או לא דתי, צריך פשוט להתחבר, להתחבר לעוצמות, להתחבר לרגע, וזה בא באופן טבעי, זה מי באמת... מי שמבקש אחדות, זה אחדות האמית. כן, ירד לרפיח, במובן הזה. אולי שם אנחנו צריכים לעבור לשם. בדיוק. בדיוק. טוב.